תקלה שכיחה במדפסות בראדר כשיש תוף נפרד, שהמדפסת מודיעה על הודעה שנקראת clean drum, או שלפעמים יוצאים ההדפסות והצילומים עם פסים לאורך הדף. אז יש פעולה אחת שאפשר לעשות, וזה מונע את הפסים. פותחים את המדפסת, מוציאים את התוף, ואז יש כפתור ירוק שמזיזים אותו לשני הצדדים, הלוך חזור כמה פעמים, זה מנקה את האזור הזה, ולהקפיד להחזיר את זה לאותו צד שהוא היה בו. אחרת זה לא יעבוד טוב. אנחנו נעשה את זה גם במדפסת דומה, ב-8950 המשולבת. כך אפשר לעשות בכל המדפסות בראדר. לפעמים הכפתור הירוק בצד, לפעמים הוא מלמעלה, ויש מקרים שגם הכפתור הירוק הזה נמצא מאחורה. ייתכן הוא גם כפתור בצבע סגול. בכל אופן, ככה פותרים את התקלה הזאת.